באמת, איך את מרגישה עם עצמך? מה שלומך? בסדר, טוב, בעצם איני יודעת מה לומר. מטושטש, מאושרת, אני חושבת מצב נפלא, מצב נורא, מצב שבו אין מה לומר. בכל אופן לי אין שום דבר, רק לצלם ולשתוק, לצלם ולחייך, לצחוק ולעבור על בהונות מהר, בשקט, בצילו של איזה פנס קסם חזק שמאיר על הקיר וכולם מסתכלים. רוצי! האם מישהו מסתכל? כן? נראה שאני לבד עוברת על הקיר המואר מצד אחד לצד שני, פושע נחפז מול מפל עגול של אור החוק. תפסנו אותך, תפסנו אותך, את משתנה, את משתנה מעבר למכסה, את מתדרדרת לקראת עושר. עצור! את במעצר בשם... בשם מי? בואי איתנו. קודם קושרים במטפחת, ואני מוכנה ללכת בעיניים עיוורות, כמעט במין נכנעות לעצום עוד עיניים, ועכשיו לפתוח. הדלת נפתחת. בחוץ חושך וגשם אותה לפניי למגע יד ראשון בפעמון הדלת. נכנסתי במעיל שחור, במגפיים ומטריה, לבושה אדום פעמיים, חצאית מידי אדומה מפלנל, שסע אחור יד לגובה הירחיים, וחולצה אדומה מאוירת בדומי פנדה חמודים, תיק גדול מלא כל טוב, ספר שירים של רילקה, עוגת ריבה שאפיתי, כיפה אדומה במכונית שנשבטה למלטעות זאב, שנהפך לנסיך חמוד ונכנס כטרמפיסט לנסיעה במכונית, ורק העיניים הירוקות נותרו לזיכרון של... משהו צפרדעי מיוחס. אחרי כמה צעדים חטופים לשירותים, התפרקות והתפשטות, המעיל בצד התיק, פריסת העוגה על שולחן, מתכוננים לארוחת ערב שהאדון הצעיר, כבוד נסיכותו הצפרדע, הכין. פטריות ברוטב מטובל, ויין, ואורז, ואז נשיקה קצרה, והתחלת ארוחה. בשתייה וטעימה. מצייץ, מצרצר.
שיחה ארוכה. לבדי רגעים ארוכים ליד השולחן העגול, הארוך יפה, תואמת מן הפטריות השחומות במחווה מוגדר, מכוות, איפוק, במין פיזור דעת, כמו ספק נוכחות, ספק היעדרות, במין ריחוף נינוח, שלב ורגוע, רחוק, בלי שום קוצר רוח, שום עצבנות. קשב, קשב עמוק, מטיל ספק לרוח המסתננת בחריצים. בית מחורץ כזה. חיוך, האיש החביב חוזר. השיחה הסתיימה, והוא כבר לידי בעמידה כזו, רוכן ומנשק, בכוח, בעזות פתאום, בדומה לקצר חשמלי. כי הנשיקה מטילה חושך חם וכבד על עיגול האור שעל הקיר, והנידונה מצליחה להימלט לעבר השני, לעברו השני של קיר האושר. המחפשים שרדפו נמוגו, נואשו ונפלו חסרי רוח חיים. עד הבוקר אותה נשיקה נמשכת כמו פס אדום כהה. אי אפשר לתפוס אדם הנאחז בקרנות המזבח. מחכים לו בחוץ, מחכים ומחכים עד שיצא, עד שיגמור. שיחכו. התעוררו.